יאללה. מה קורה, אחים שלי? יואו, איך התגעגעתי לכם. יואו, איך התגעגעתי. יאללה. אולי, תראה אותך, יא אדם הקדמון, מה זה הזקן הזה? היה לי ממי ללמוד, מה קורה? ארבע מעלית הרגשתי את כוח המשיכה, פי שש מיוסטון, פי 12 מהירח. מה קורה איתך, יא חלאה תמיד האנושי? געגעתי לך. ותראה מפה, ארמומי 2. ארמומי 2 זה בקרוב של ארמומי 1, יא מטורף. דפי, תראי אותך, איזה יפה. תקשיבי, עם הבלונד הזה, את נראית בשיא הכושר שלך. מי שמדבר? מה זה? תראה איך התחזקת בידיים. אתם קולטים את היד האחורית? כן, עשו לי אימונים שם בנאסה, הפכו אותי לאיירון מן לא קטן. יאללה, בוא, איירון מן, בוא, שב, התגעגענו. איזה כיף, איזה כיף לראות אתכם. אה, איך התגעגעתי לריח הזה. איזה ריח? הריח שלכם, יא מסריחים. רק שאתה לא פה, אתה לומד להעריך את זה. תביא איזה בירה, דפי. בטח, מה? אז מה, למה לא רצית שנבוא לקחת אותך מהשדה? לחיים, מי מביא מהשדה זה? מה זה ישן? מיוחד שמשרד הביטחון רב עם חיל האוויר, מי יביא אותי? וואלה, אני תמיד אמרתי שהטירוף שלך יוביל אותך לעולמות אחרים. לא ככה, אמרתי או לא? איזה עולמות אחרים? כולי ירח, מה אתה עושה מזה עניין? כולי ירח, אה? כולי ירח. ויש תאריך שיגור? קרוב במיוחד. מתי? האמת שאני לא יכול להגיד, my lips is sealed, הבטחתי ב-United States שהסוד נשאר איתם, אז... ברור. רגע, תגיד, אתה יכול להביא לי איזה מזכרת קטנה? אין שם ביוטי פרי, נשמה. בסדר, אולי בכל זאת איזה אבן יפה, אולי פיסת אדמה. אסרו עלינו, אבל אני מוכן לחוג ממנהגי, אוקיי? אז פיסת אדמה. טוב. יש אנשים שביאים חול מקופי פי, יש אנשים שביאים פיסת אדמה מהירח. אוי, הירח, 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 מה, אין לך חלווה, נאור? איזה חלווה? זו, בוא תספר לנו, כמה זמן תהיו שם? זה ארבעה ימים, משהו קצרצר. כמה זמן תיסה? זה שלושה ימים הלוך, שלושה ימים חזור, אבל תקשיבו, הביאו לנו חללית חללית, לא כמו הקלסטרופובה שהייתה להם ב-69. משהו יפה עם חלונות גדולים כאלה, את יכולה לראות אותה בחוץ, ויש להם מכשיר ניווט של ווייז, אתה רואה את כל הכוכבים וכל האסטרואידים, משהו דולקס. רגע, מה עם הפרויקט הזה של מאדים? זאת הייתה המטרה העיקרית שלך, מה עם זה? שאחותך תיסע למאדים, לא מתקרב לשם. מה? חתמתי על ויתור. די. למה? מה למה? שמונה חודשים הלוך, שמונה חודשים חזור, שנה וחודשיים בזבז שם, זה בי, אין לי את הזמן הזה. מה אתה אומר? אבל זה היה כל הטררם. היית אמור להיות בצוות הראשון שנוסע בעוד 15 שנה למישן טו מרס. It's a waste of time, בנג'י. אוקיי, אז נחתנו במאדים. מה נמצא שם? מה נמצא? אין שם כלום. מים, סימני חיים. סימני חיים בתחת שלי, תקשיב, זה אחד הבזבוזים הכי גדולים בתולדות כדור הארץ. יאיב, אתה לא יכול לתת כזו הזדמנות, אתה תיכנס לספרי ההיסטוריה. כנס לדיכאון, איזה ספרי ההיסטוריה. דווקא חבל, כל כך רציתי לדעת איך זה להיות על מאדים. שיא למצפה רמון שסובות חול, תאמיני לי אחד לאחד. כן, באמת? ברור, תחשבי מנקודת מבט של חייזר דפי. מה זאת אומרת נקודת מבט של חייזר? חייזר מגיע למערכת השמש, פוגש את המפקדים שלו בחללית, אומרים לו, איפה אתה רוצה לבלות, מאדים או כדור הארץ? רוצה לחיות פה, אינה, על העולם? מה לא ברור? איך התגעגעתי לכם? לך להביא משהו מהאוטו. אבל אתה באת במונית. גם נכון. איזה רוקטמן. חופשי רוקטמן. It's gonna be a long, long time. Touchdown brings me round again to find. I'm not the man they think I am at home. תודה שבאתם, וואו, איזו הפתעה. תודה, בוא, תיכנס. מאוד גאים בך, דדי. תודה רבה, מריקמן. אל תשכח לצלם איזה סלפי על הירח שם בשבילי. תהיה רגוע, מריקמן, זה יהיה סלפי קטן לדדי, סלפי גדול לאנושות. אחד. וואי, דדי, לא חשבתי על זה. אתה תהיה הראשון שעושה סלפי על הירח. אז זה בדיוק אני בונה דפי, בדיוק על זה. ידינקה, אנחנו מאוד גאים בך. תודה רבה. אתה זוכר את הבת שלנו, חן? זאתי חן? יואו, איך היא גדלה? בת כמה היא הבת חן? בת חן שלנו בת 28, בקרוב היא מסיימת תואר שני באסטרופיזיקה. יפה, איפה את לומדת? בחיפה. אין על אוניברסיטת חיפה. לא רק חיפה, מצטיינת דיקן. די, אמא. מה קרה? קצת משביצה, מה יש? תראי אותך, לא כל יום פוגשים פרח כזה. שמלה מהממת. שמלה מהממת. תודה. שיהיה המון הצלחה בדרך לירח. תודה. אני רוצה שתתקשר אליה בסוף שבוע. תראי את המספר כמחויג. איזה ביקום, שדדי, למה לא? אני חשבתי שלהיות טייס קרב זה קטע.
תשמע, תגיד מה שתגיד, אבל ההורים שלו ארגנו לו אחלה מסיבה. כן, יש פה אחלה של קהל. תראה, הצולה החיפאית תמיד הייתה חזקה. שלא לדבר על כמות המילפיות שמסתובבות פה. בשאלות יותר מאי פעם. תראה את זאת שם. נראה כאילו אלוהים יצר אותה שאני אעשה לאלו. אין, אין נשים כאלה יותר, אין. תראה איזה שילוב של בגרות ונערות שחבל על הזמן. יש לך עין טובה, ממזר. למה, מי זאת? מיכל רומינזון, אולי החברה הכי טובה של ההורים של דדי. ופנטזיית הנעורים הכי גדולה שלי. בצדק, איך אתה יכול להירדם ליד אחת כזה? תחשב. ברור, איך אתה יכול להירדם שהחלום שלך נמצא לידך? תשמע, עוד לא ראית את הבת. למה, בת כמה אשתה מנפנף לי ככה עם הבת? היא הביאה את הבת שלה בגיל מאוד מאוד צעיר, הייתה בת 17 אולי שהבת שלה נולדה. איזה אימא, שאלוהים יעזור. צבא של מרקו יפליל לחפש אותה. בוא, בוא. גבירותיי ורבותיי, אפשר רגע את תשומת לבכם בבקשה? תודה. תראו, אין לנו הרבה רגעים של נחת בעולם הזה, והיום אני יכולה להעיד, כמו גם ראובן בעלי, שאחד הרגעים האלה הגיע. אלדד שלנו, הלאו דדי של כולכם, חזר אלינו אחרי שנתיים ביוסטון, כשהוא קשיר יותר מאי פעם למשימה עליה חלם מאז היותו ילד. משימה שבעזרת השם ובעזרת המהנדסים של נאסא הוא יחזור אלינו ממנה כישראלי הראשון שכף רגלו דרכה על אדמת הירח. דדינקה, בוא, בוא תעמוד איתנו, אל תתבייש. דדינקה, המסיבה הזאת נעשתה על ידי אביך ועל ידי, רק כדי להראות לך עד כמה התגעגענו אליך. ובאותה נשימה של געגוע, עד כמה אנחנו גאים ומאושרים עבורך, דדינקה. אנחנו כל כך אוהבים אותך. תודה. מתוק שלנו. אז קודם כל אני רוצה להגיד תודה רבה להוריי היקרים, אחיי, אחיותיי, החברים הטובים, המשפחה המורחבת, החברים מהמעגל השלישי והרביעי, והנדחפים מהמעגל השישי והשביעי. ופלוטו! זה קטע לחשוב שחלום ילדות שלך מתממש ויצר בז כזה גדול, ואני רוצה להגיד תודה מעומק הלב על הקבלת פנים המופלאה הזאת. ואני רוצה להבטיח לכם שהמסיבה הגדולה באמת תהיה ברגע שאני חוזר מהירח. אז לחיים! חברים, חינוכים ליד הבריכה. שלום הגבר. בסדר, מה שלום האישה? האישה מצוין. האישה גם מאוד מופתעת. למה מופתעת? מכל המסלול הזה שהספקת לעבור בחיים כאלה קצרים. אנחנו מאוד משוויצים בך. איזה יופי. לחיי כיבושים של יעדים לא צפויים. לחיי הכיבושים? איפה שאול? מה, הוא לא בא? לא ראיתי אותו. אם לא ראית אותו, למה אתה שואל? הייתה לו איזו ישיבה עם הסינים שהוא מערך. הוא נמצא כרגע בישיבה על תוך הלילה בחדר הישיבות של המספנה. אני פה לבד הלילה. מה אתם נראים שקועים ככה עם פרצופים מפגרים? דדי שלנו פה בדרך להגשים עוד פנטזיה. ולדעתי הרבה יותר גדולה מהירח. הלאה, ממזר בן ממזר הדדי הזה. תראי כמה בשלות באישה אחת בודדה. ואתה רוצה שאני אאמין שלרווק הכי מבוקש שם בארץ אין אפילו חברה? נשבע לך בקסדה שלי, אין לי אף אחד, נו. אפילו לא איזה חברונת קטנה שהשארת ביוסטון? קצם, אולי לי איזה קטע עם איזה טכנאית או נערת בקרה די, אבל יש שם במדבר. הכי כיף לעשות את זה אחרי כל כך הרבה זמן של הגירה. איזו הגירה? נו, באמת, אתי, איזו הגירה. טוב, החברים שלי מחכים לי, הם לחוצים. על מה הם לחוצים? עליי. דדי, אני יכולה לבקש ממך משהו? מה? תוכל להקפיץ אותי? מה? כאילו הביתה. למה? אין לך אוטו? באתי במונית. יודעת מה, אני אתן לך את המפתחות של הספיידר. תיסי איתה, אני אבוא לאסוף אותה מחר. שתיתי קצת יותר מדי. אני לא מרגישה בנוח לנהוג לבד את כפר שמריהו. אמרתי לך כבר אלף פעם, מי צריך את מאדים שיש את כדור הארץ?
תודה, אני מאוד מעריכה את זה. שטירת בקטנה. אכפת לך להיכנס איתי פנימה עד שנדליק את האורות? יכול להיות נורא מלחיץ בסלון החשוך והמלא חפצים שלנו. להיכנס פנימה? אני מרגישה מאוד לא בנוח להיכנס לתוך בית כל כך גדול וריק לבד. אוקיי. תודה מתוק, זה היה ממש ג'נטלמני. בכיף. אתה יודע, דדי, אתה לא צריך לפחד ממני, זה לא שאני הולכת לאכול אותך או משהו. אני לא מפחד, למה את חושבת שאני מפחד? אתה מפחד, אתה מפחד, אבל זה בסדר. זה מקסים בעיניי. בוא, אסטרונאוט, שב, תרגיש בבית. אספרסו? כן, תודה. אני יכולה לשאול אותך משהו? בטח. מה אתה חושב עליי? שלך? בטח יש לך איזו דעה עליי, הרי הכרת אותי כמעט כל החיים שלך. מה אתה חושב עליי? האמת שאת ובעלך הייתם החברים של ההורים שלי שהכי אהבתי. שאלתי מה דעתך עליי, לא דיברתי על אבא ואמא. אני מצטער, מיכל, אני גמור מהעייפות, ואולי כדי שאני אלך. הבית מספיק כמו הרבה בעלך, פוטוטו מגיע, אז... לא, הוא לא. סליחה? הוא לא יחזור עד הבוקר. הוא סימס לי קצת לפני שיצא למכם. אוי, לא, גברת רובינזון. אוי, לא. מה? זה לא בא בחשבון מה שקורה פה עכשיו. מה לא בא בחשבון? את לא מצפה שאני אשתף פעולה עם הדבר הזה ועוד בבית שלכם, נכון? לשתף פעולה עם מה? אל תחכי לי אותה עכשיו. אני נשבעת לך שאני לא יודעת על מה אתה מדבר. זה לא יפה מה שאת עושה. על מה אתה מדבר? את רובינזון, את מנסה לפתות אותי. מה? אתה כל כך מצחיק. רגע, את לא? אתה כל כך לא בכיוון. אני בכלל לא סגור על זה. אני אפילו לא יכולה לכעוס עליך. אתה כל כך מתוק כשאתה מבועל. רגע, את לא ניסית לפתות אותי? או, תקשיבי, אני ממש ממש מצטער. הכל בסדר, דדנקה, לא קרה כלום. אני מרגיש עכשיו כל כך מטומטם. עזוב, אני סתם חסרת תקנה לפעמים, זאת לא אשמתך. דרך אגב, ראית את החדר החדש שהצבנו ליעלי? לא הייתי פה שנים, איך אני אראה את החדר? זה מה שרציתי להראות לך כשנכנסנו. בוא נעלה לחדרי השינה. בוא. אוקיי. מה אתה אומר? איזה יופי. האמת שלא ידעתי שאלי עדיין גרה איתכם. היא כבר מזמן לא, אבל כשהיא באה להתארח, חשו לנו שהיא ראתה הכי כיף ונוח שבעולם. איזה יפהפייה. אף פעם לא ראיתי אותה ככה. ראית אותה איך? את יודעת, אם הסרבל תיסע, יפה לסרבל. אני לא רוצה שתיבהל שוב, אבל אתה יכול לפתוח לי את הרוכסן? איזה רוכסן? של גב השמלה. נראה לי שאני כבר אשחרר אותך ואלך לישון. לא, אולי כדי שאני אלך הביתה ואת תשחררי אותו בעצמך? לא, אתה מקבל, תתחיל עם החשדנות שלך. אבל לא מרגיש לי בנוח. נו די, תפסיק. בסך הכל ביקשתי ממך לעזור לי לפשוט את השמלה. אוקיי, אז זיפר אחד וזהו. באמת חשבת מה שאמרת לי מקודם? חשבתי מה? שאני מנסה לפתות אותך. גברת רובינזון, תקשיבי, את שיכורה לגמרי, ויש לי הרגשה שאלי מסתכלת אלינו. מה את עושה? תקשיבי, זה... בן אדם אגום, גברת רובינזון, את תשחקי אותי לשם. לפי מה שאני מרגישה כאן למטה, נראה לי שסחבתי אותך כבר מזמן. גברת רובינזון, תקשיבי. מה לך, מגיע, זה מה שחסר לי עכשיו. האם ראיתי בחוץ נכון? האם זאת המכונית האדומה של דדי הראל, האיש והסרבל?
היי, מה נשמע? האמת שגברת רובינזון אמרה לי להישאר פה עד שתגיע, כי היא מפחדת מהחושך, אז אמרתי, אני אשאר לשמור לאספרסו, לשמור לסלון, כי בגלל החושך. אני מאוד מעריך את זה, כל הכבוד, דדי, לשלנו. תגיד, היא כבר הלכה לישון המפונקת שלנו? האמת שנראה לי שכן, שהיא הלכה לישון לפני רגע. היא ביקשה שאני אשאר את כל הרודלוקים, אז השארתי את הרודלוקים. ראינה, תביא חיבוק, תבראינה, אני... כמו אבא השני שלך. וואנה, איזה שירים קיבלת. כל הכבוד, קיבלת וואחד משולש, הדדי שלנו. תמיד הכי קול, תמיד הכי מצחיק בעולם. טוב, עכשיו הגעת, אני יכול לזוז? מה פתאום לזוז? אתה יודע, יעלי שלנו חוזרת הביתה לחודש וחצי, עד שהיא תסיים את התואר שלה בטכניון, ואז היא באה לפסק זמן עד שהיא תקבל החלטה. איזה החלטה? האם לחזור לטייסת, או להמשיך בלימודים במסלול שלך? איזה מסלול? מה, ההורים לא סיפרו לך? סיפרו לי מה? היא שוקלת גם לעבור ללמוד באקדמיה לחלל של נאסא. מה אתה אומר? אני תמיד חשבתי שיכול להיות זיווג מאוד מאוד מעניין ביניכם. אז אולי עכשיו זה בדיוק הטיימינג לעניין. עכשיו בדיוק נפרדה מעוד איזה אידיוט לפני כמה חודשים. ואיך שהיא מדברת עליך, דדי, ואיך שהיא מתעניינת בך, יכול להיות שיש מצב לאיזה עניין. איזה עניין? שתתקשר אליה, יא אסטרונאוט. כמה אני צריך לרמוז לך? לדעתי יש לה סוג של קרש עליך. מאז שהייתה קטנה, ועכשיו ששניכם התבגרתם והלכתם לאותו כיוון, אז אני חושב שכדאי לך לבדוק מה המצב. תשמע, זה מאוד מחמיא לי מה שאתה אומר, אבל נראה לי שזה לא יכול להסתדר בינינו בגלל הפער. 12 שנה זה לא פער כזה גדול. הנה, מיכלי ואני, יש פער של 18 שנה. תראה לאן הגענו מאז. כן, אה? תשמע, מחר היא מגיעה הביתה, אני אסמס לך את הנייד שלה, אתה מתקשר אליה, קובע את הדייט, נמאס לנו כבר מכל הטמבלים האלה שהיא מביאה לנו, נכון, מיכלי? טוב, נראה לי שאני אזוז, היה לי יום לא קל. יום לא קל? היה לו יום לא קל. הלוואי וכל הימים שלך יהיו כאלה לא קלים. זה חסר אתה. טוב, בוא, אסטרונאוט, אני אלווה אותך. ותשקול בכובד ראש את מה שאמרתי לך. אתה יודע, אני חושב שאתם יכולים להיות צוות לעניין. תודה רבה לכם, לילה טוב. גם לך, איש יקר. תודה שהקפצת אותי, דדי. כן, כן. זה מה שהיא עשתה? נשבע לך כמעט אנסה אותי בביל החסוכת מרפא שלהם. המזל שלי שפתאום בעלה הגיעה, בוא נה, שכבה עליי, לא נתן לי לזוז. איך אתה תמיד מסתבך בדברים האלה? חכי, זהו כלום, אחרי שהבעל הגיעה, הסתבכות נהייתה יותר גדולה. אל תגידי שהוא רצה שתיתן לה בזמן שהוא צופה מהצד. בוא נה, אתה בן אדם מתונה. זה עובד לך ממנו עכשיו, תמשיך מה קרה. קיצור, ברגע שהבעל הגיעה, הוא משגע אותי שאני אצא עם הבת שלהם. מה, יעלי? יעלי. לא טוב. תתרחק משם כמו מאש, למה זה ייגמר רע מאוד. זה גם מה שאני חשבתי, אבל מהרגע שהוא הציע, תקשיבי, לא יוצאת לי מהתמונה. איזה תמונה? הייתה תמונה ענקית שלה, תלויה בחדר שינה, לבושה בסרבל טיסה, כאילו הסתכלה לי בעיניים, וזה לא יוצא לי מהראש. לא נשמע לי רעיון טוב. אם אתה תצא איתה, זה ילך להסתבך. למה שיסתבך? וכמעט שכבת עם אמא שלה? את יודעת מה הבעיה שלכם, דפי? לא, מה הבעיה? גם שאנחנו בסדר איתכם, אתם אף פעם לא בסדר איתנו. אני פאקן עדפתי פנטזיית ילדות. כדי להיות בסדר עם העולם, את באה מתהפכת עליי? תהנה, תעזוב אותם, אתה מקשיב לה, אחי. לך, תהנה, תתפנן, עליי. באמת? כן, אני אתמקד באמא, אתה תלך על הבת. דדי. יאלי. לא, את קולטת איזה צירוף מקרים? צירוף מקרים של מי? שלנו, אני בדיוק סיפרתי לה שאתמול היית אצלנו. מי סיפר לך, אימא? האמת שאבא, אבל הבנתי שהקפצת אותה. את מי? את אימא. אה, כן, נכון. זה כיף לראות אותך ככה out of nowhere. אני רואה שאתה עדיין עם אותה חבורה.
חוץ ממנו, אותו אני לא מכירה. עזבי, סתם נתחם. נעים מאוד, נצח. יעל, זאת רכבת, חברה טובה. אתה יודע שכל הזמן מראים לנו בטכניון סימולציות שלכם של נאס"א, הדברים ממש מגניבים. באמת? כן, אני יודעת עליך יותר ממה שאתה חושב. אני בעיה עם זה. איזה דדי אתה. טוב, אז אנחנו חייבים להיפגש מתישהו, להחליף קצת חוויות. בטח. תביא לי את הטלפון שלך, אני ארשום לך את הנייד. מה? אני רואה שאני בזיכרון שלך, מאיפה יש לך את המספר שלי, אני נוכל. האמת שאבא שלך הנוכל, הוא סימש לי את המספר. איזה אבו שזה. אבו שממו שיש לך. טוב, אז מתקשר, אני מחכה. בטח. ביי. ביי. היה כיף להיזכר. ביי. ביי. מה אני אגיד לך, דדי? שיהיה בהצלחה. אח שלי, ישכח מה שאני אמרתי לך, אני במקומך עושה גם את האמא וגם את הבת. יופי, בוא, כנס. הגעת בול בזמן, אתה יודע? היא כבר מסיימת להתארגן. בינתיים שב לך ליד מיכלי, אני הולך להודיע לה שהגעת. עוד שנייה תיפתח הרצפה, ולא נראה אותך יותר כאן. תודה רבה לי, ובוא חקלאי. אחלה שעשון, אה? היה לי, ובוא חקלאי. תגיד לך שזה ממש לא יפה מה שאתה עושה עכשיו. מה אני עושה בדיוק? מתעלמת ומתנהגת מגיל בגלל מה שהיה. מה ציפית שאני אעשה לך מה שאני רואה? אבל את יודעת מהרגע הראשון שאני לא הייתי בעניין, התנהגתי בצורה מאוד ג'נטלמנית, אז אל תעשי לך שבסוף המצפון, אוקיי? אבל בגלל שאני יוצא איתה. אתה יודע מה יוצא איתה, אין לי שום בעיה עם זה. באמת? יעל שלנו מספיק חכמה כדי לעלות עליך לבד. לעלות על מה? שאתה לא בשבילה. סליחה? היא תבין בדיוק איזה טיפוס אתה. מה קורה, מלך? בסדר, מלכה. אהבתי. מה? התלבשת יפה לכבודי, השקעת. האמת שזה לא בשבילך, זה בשביל אבוש ואימוש, אל תשאי תחת. איזה חמודים הילדים, אה? משהו חבל על הזמן. טוב, לכו לבלות, ילדים. ודדי, יכול להיות שיהיו לי כמה עניינים פה עם גברת רובינסון, אז תשתדל להחזיר אותה מה שיותר מאוחר, טוב? עליי. נסבע לכם, נו. מה, אשכרה מציע נישואין? אירוסין. נישואין אני אציע אחרי שאני אחזור מהחלל. התחלת להבין איך עובדים חוקי המשיכה, היה משוגע. רגע, רגע, מתי יצא? נגמור לשתות איתכם וטס אליה, יציע לה ליד התמונה. יואו, איך אני מתרגשת. שמע, הפתעת אותנו עם הזוגיות שלכם, גם יש שם משהו שמתחבר לא רע. עזוב אותך לא רע, לפי מה שאני ראיתי, מדובר בנשמה תאומה. ברמות הכי גבוהות. אח שלי, אם אתה מחפש מישהו שיחתן אתכם בלי רע וכל הכאב ראש, אז אתה יודע, קח אותי בחשבון, תודה שאני מוסמך רבנות. צריך האירוע גם מכל הלב וגם אני לא אקח הפרוטה. תקשיב, אני מתלבט אם להזמין אותך בכלל, אני נוכל, אתה מדבר איתי על פרוטה? אוי, לא, זה מה שחסר לי עכשיו. כמה, מה קרה? גברת מחשייפה רובינסון. תענה. לא עונה למחשייפה הזאת, נו. תענה לאח שלי, עוד שנייה משפחה, תענה.
הלו. היי דדי, מה שלומך? בסדר, מה איתך? האמת שחשבתי על זה עמוקות, ואני חושבת שאנחנו צריכים להוריד משהו. להוריד מה? להוריד מהלב. אני חושבת שאנחנו צריכים לעשות שיחת עברה. שיחת עברה? אני לא רוצה בטלפון, דדי. מעדיפה בארבע עיניים. אוקיי. איפה את? חונה ממש מול בית הקפה פה אתה יושב. בוא קפוץ רגע. אני רואה אותך. אוקיי. אני בא, ביי. מה היא אמרה? רוצה לעשות לי שיחת עברה. אז יאללה, לך דבר איתה, סגור את הפינה. לא סומך עליה, אני אומר לך, היא לא נורמלית. למה? איפה היא רוצה להיפגש? באוטו, שמה. איך היא ידעה שאתה פה בכלל? זה מה שאני אומר לכם, האישה הזאת לא נורמלית, זה ייגמר לא טוב. די, נו, עזוב אותך, לך דבר איתה, הלוואי עליי כזאת חמה. יאללה, לך. לך, לך. אני רוצה שתפסיק להיפגש עם יעלי, זה מה? את יודעת שאני לא יכול לעשות את זה. אתה ועוד איך תעשה את זה. יצאתם, נהניתם, עכשיו תעזוב ותתמקד במטרות לכיבוש החלל. אוקיי, זה מה שרצית להגיד, תודה. תאמין לי, זה לטובתך. תשאיר לי להחליט מה לטובתי ומה לא. טוב, אני זז, יש לי פגישה עם יעלי, אני פשוט לא רוצה לאחר, כי אמא שלה עושה לי שיחת עברה. מגיע לה הרבה יותר ממך, מיסטר דדי הראל, ואני לא אתן לזה לקרות. סליחה? אתה באמת חושב שהבאתי לעולם בת יחידה אחרי כל מה שעברתי עם הרובינזון, כדי שבסוף היא תסתפק באחד כמוך? סורי, מיסיס רובינזון, לא הכל בשליטה שלך. כמה שאתה טועה, זה ועוד איך בשליטה. כדי להרחיק אותה ממך, אני מוכנה אפילו להראות לה את הסרטון הבא. איזה סרטון? סרטון שמחקתי ממצלמות ההבטחה בלילה הוא שבו ניסית לאנוס אותי. השארתי רק לי את העותק שמפליל אותך. סליחה, אתה יודע טוב מאוד מי ניסה לאנוס את מי. בוא תראה את הסרטון ותגיד לי לבד איך זה נראה. אני לא אתן לה לעשות את אותה טעות שאני עשיתי עם הרובינזון לפני 27 שנה. אין מצב שאת מראה לה את הסרטון הזה. נסה אותי. היי דדי, מה שלומך? איפה יעלי? היא למעלה. יעלי, תקשיבי, אל תאמיני לה, זה לא מה שאת חושבת. היא עשתה לנו תרגיל, מהרגע הראשון היא לא רוצה שנהיה ביחד. צא מכאן, מהר אבל. אל תתני לה לעשות את זה. צא מכאן, מהר אבל. היא ערכה את זה. עוף מכאן. יעלי. עוף מכאן אמרתי, עוף מכאן, עוף מכאן, עוף מכאן! Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walk alone, narrow streets of cobblestone. Need the halo of a street lamp, I turn my color to the cold and damp. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night and touched the sound of silence. People, maybe more. People talking without speaking. People hearing without listening. People writing songs that voices know.
לתת לנו רגע לדבר? כן, כן, אני אומר, כן, בוא, צאו. אנחנו נהיה למטה. זה כולל אותך גם, דפי. אין צורך בחיוכים. אני רק באתי לשאול שאלה אחת ואז ללכת. איזו שאלה? למה עשית את העמדת פנים הזאת? זו עמדת פנים. זאת הסטייה שלך? להביא את האמא ואז אחרי זה את הבת? אני ניסיתי להסביר, אבל עזבי, לא משנה. סליחה? לא נראה לי שתרצי לשמוע, אולי פשוט תלכי וזהו. תענה לי, אני אמרתי לך. כאילו, מה קשה לך להבין? אמא שלך תכננה את הכל. היא ידעה ברגע שאני חוזר מיוסטון, אבא שלך ננסה לשדך בינינו, והיא ניסתה להדביק לך את הגזע הארי שלך. גזע ארי. הבולץ הבלונדיני הזה שאת יוצאת איתו, קוראים לו ארי, לא? זה לא מישהו שאני יוצאת איתו, זה היה חבר שלי עוד לפניך. נו, אז תתעוררי, העיוורת, היא ניסתה לטרפד בינינו, כדי שתחזרי ליוסמיטי פארק שלך. מה קשור יוסמיטי פארק? הוא נראה כמו איזה גזע שעקרו אותו משם, נו. אני ראיתי את הכל במצלמות, אז אל תפיל את זה עכשיו על היוסמיטי פארק. באמת, אם ראית הכל, אז למה באת? למה באת? אה? כי עשתה לך מניפולציה של ילדה בכיתה ג' ואת כמו אבלה נפלת בפח, תודי בזה. איפה המצלמות של הסלון? איפה המצלמות שמתעדות את הכניסה? איפה? לא חשבת על זה? היא אמרה לי שהיא מחקה את הכל בגלל מה שעשית לה. אז אמא מחקה ואמא אמרה ואני מאמינה. היא ניסתה לפתות את אמא שלי, אמא התמימה שלך. והיא ניסית רק לדחוק ולעדוף אותה. וזה עוד לפני שהתחלנו לצאת בכלל. את לא מבינה מה קורה פה? כאילו, מה עוד אתם רוצות מאיתנו? מה אתם רוצות מאיתנו? מה? ואת יודעת שאת אחראית לא פחות, כי את מכירה את אמא שלך ואת יודעת מה היא מסוגלת. את נפלת בפח, תודי בזה. קרי, זה משהו שרציתי להביא לך כבר אז. מה זה? ג'חנון. טבעת, מה זה? אתה רצית להציע לי נישואים? אירוסין, בוא לא נתפוס תחת. אף אחד לא רוצה להתחתן איתך. תירגעי. תפקי, תפקי, בכיתי מספיק. קח. מה זה? אל תקרא את זה עכשיו. רק אחרי שאני אלך. נו, מה היה? שירה לי מכתב. נו, אז תפתח את המכתב. לדדי היקר שלי שלום. אני יודעת שעברת חודשיים וחצי לא קלים, ותאמין או לא, גם לי היה בלתי נסבל. בתוך תוכי ידעתי גם שהיינו הכי מן טו בי, אבל גם אם עשיתי את הטעות, אין להשיב את הגלגל לאחור, כי כבר מאוחר. אני וארי החלטנו להתחתן, ואני כותבת לך את זה, כי אני לא רוצה שתשמע את זה ממישהו אחר חוץ ממני. אני אוהבת אותך, אבל מרגישה שזה לא יעבוד. שלך תמיד, יעל. היי, דדי! את הבת. Thank you.
יעלי! שלום, דדי. איפה היא? הלו, משטרה? יש לכם ניידת באזור רחוב הפרחים בכפר שמריהו? מעולה. יש לנו פה פורץ. רק רגע, אני אשאל אותו. אתה חמוש? לא נראה לי, אבל תשתדלו להגיע כמה שיותר מהר. לא יעזור לך, אני אמצא אותו. אני ממש מצטערת שלא הזמנו אותך לחתונה. פשוט ההכנות למחר קרו כל כך מהר. הכנות למחר? אני מבינה שאת התאריך היא לא סיפה לך. אני אמצא אותה. אני לא הייתי בונה על זה. ניסינו הכל, דדי, אנחנו לא מוצאים שום דבר. מה לא מוצאים? יגרועים, נתתם לי את המילה. דדי, חיפשנו דרך הפייסבוק של חברה שלה שראינו אז בקפה, דרך עוד חברות טובות שלה, אין שום כלום. ניסיתם לבדוק עם החברים שלה מהטייסת? תשמע, יש שם איזו סודיות מאוד גדולה סביב האירוע הזה. לדעתי זו הולכת להיות חתונה ממש מצומצמת. הם מתייחסים לזה כמו על מבצע חשאי. תאמין לי, עבדנו בזה כל הלילה. רגע, אבל מה איתה? היא עדיין לא ענתה? נראה לי, האמא, בת אמא שלה החליפה לה את המספר, היא אפילו לא זמינה. דדי, אתה חייב לעצור את זה. לפי המכתב הזה, זה כאילו היא רוצה שתבוא ותיקח אותה משם. ספרי לי משהו שאני לא יודע, אין זמן למידע שהבנו כולם. שנייה רגע, נראה לי נצח על הקו. דבר איתי, הנייס. תירגע, היא המטורף, יש מצב שיש קצה חוט. איזה קצה חוט? נכנסתי פה לאינסטגרם של הבלונדיני הזה שהעדיפה על פניך, ראיתי שיש לו פה כמה לייקים תואמים מחברים קרובים שיש לו בפייסבוק. נו? מה נו? כלום, העברתי את זה לחבר האילג הזה שלכם, פלוטו, בודק את זה מקרוב. למה איפה האבא לזה? אני יודע, הורדתי אותו במרפאה של הנער ורבח הזה שלה. נכנס פנימה, אצליח להיכנס לו למחשב האישי, הוא תכף שולח לי מיקום בשעה. חכה רגע, זה הוא. דבר איתי, פלוטו. אני יודע איפה החתונה, אני יודע איפה החתונה. דבר! אני פרצתי למיילים שלו, ולפי המיילים האחרונים שלו הוא שלח כמה הזמנות אישיות שאומרות שהחתונה של יעל רובינזון ודוקטור ארי גורן תהיה היום ב-15:00 בצהריים. אתה בטוח? 15:00? הם עושים את זה במתכונת מצומצמת, באיזה מקום פסטורלי בחיפה. מיקום, פלוטו, מיקום, עוד שנייה נגמרת לי הסוללה. הם עושים את זה בבית כנסת הרפורמי של יד הגנים הבאים. תודה, ביג'ומבו. סע אליה, דדי, סע. אתם הורים פה מתנים? בדרך כלל יש בחנות, אבל היום סגור. למה סגור? חג הקורבן. אתה יודע איפה באזור יש בית כנסת רפורמי? זה שליד הגנים הבאים. אוי וואה, אלה כאילו, כן. תן לי רגע להיזכר. אוקיי, יש לי את זה. אתה יוצא ביציאה הראשונה, בכיכר שמובילה לגנים, לוקח ימינה, ושוב שמאלה, ותראה אותו ליד חצר יפה עם גדר. יש שם גם תחנת אוטובוס ליד. תודה. בטוח שאתה לא רוצה לתדלג? פאק, איחרתי. לפני שאתה הולדת את הבת, לבחירת לבך, אני שואל את הקהל הנכבד הזה שנמצא כאן, אם יש מישהו
שמתנגד לניסיון הללו, שדבר כעת, או שלעולם ניצור את לשונו. יעל! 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 מה הוא עושה פה הכי חף הזה? יעל! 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 בואו נחת חתים! זו, זו! זו! יעל! לא בשבילי. זוזו! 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 בואי! הפרק הבוגר הוא מחווה לאחד הסרטים הגדולים בהיסטוריה בכיכובם של דסטין הופמן ואן בנפורד. לוח הזמנים הצפוף של סמו לא השאיר לנו לצערנו זמן ארוך לתמרון, וידענו שניתן יהיה להביא אותו רק לפרק אחד. אני החלטתי מראש שזה יהיה הפרק שנועל את הסדרה, והוא גם היה הפרק הראשון שכתבתי לעונה. והסצנה הראשונה, בה יובל סמו חוזר לארץ לאחר שנתיים של מיונים ביוסטון, היה רגע מרגש ומיוחד לכולם. עושים מחווה לסרט קוץ מתי חשוב גם למצוא קו עלילתי שמתאים לסדרה שלך. והישראלי הראשון שדורך על אדמת הירח נראתה כעלילה הנכונה. אז לחיים! אנחנו כרגע בסניף של מגדל הפיקוח, בעקבות ההצלחה של מגדל הפיקוח של נתב"ג, הם התחילו לפתוח סניפים קטנים כמו ארומה. זה סניף הרצליה, בקרוב סניף קריית גת, ואנחנו, יש לנו בשאיפה לפתוח סניף בהוד השרון. זה גם לא היה סיפור תלוש, שכן בעונה השלישית של הסדרה בפרק הפרינצ'ס ההונגרי, העובדה הזאת הובלטה בעלילת המשנה של הפרק. יש סיכוי שהמשימה שלך תוחלף, ואתה תהיה הישראלי הראשון על הירח? אני לא יודע, אבל מה שכן, אני כבר מתאמן על המונווק. גם שם דובר על כך, על זה שזה עומד לקרות בקרוב. 3, 2, 1, גו, סמו! האתגר הכיפי בלעשות לסרט כל כך גדול מחווה הייתה נמצא בשחזור הסצנות הכל כך ידועות מהסרט. כמו סצנת הפיתוי בבית של גברת רובינזון, סצנות הבריכה בקליפ The Sound of Silence, סצנת הצלילה שתחפוף לסצנת הטיסה בניתוק מוחלט מכדור הארץ, סצנות הנהיגה בספיידר האדומה דרך המנהרה, סצנות ההגעה לתחנת הדלק כדי להוציא את המידע האחרון שנותר בסימן שאלה, הסצנה בה נגמר הדלק, הריצה המבועלת בדרך לכנסייה או במקרה שלנו לבית הכנסת, ועוד הרבה סצנות אחרות שמאוד מזהות עם הסרט, כולל טוויסט מרענן עם מגן דוד במקום צלב בסצנת הבריחה. זה גם הפרק שבחרנו מכל איבנו להקדיש לגדולה מכולן שלנו, רונית איבגי.
kids grow.